Yeshiva וואלה, עכשיו רצחו בן אדם לידי, ממי. עכשיו, פה בגאולה. עכשיו, האירוע, אני מצלם את זה, איך הוא יורה בו. איך הוא דקר, מולי, מול העיניים שלי, כפרה, מול העיניים שלי. מולי, הרג אותו, כל הבן אדם דם, וואי. ערבי מחבל, עכשיו, הרג, אחי. הרגו, בא בן אדם לידי, בום, דפק בו עריות, את לא מבינה מה קורה פה. אני פה, כפרה עלייך, טוב, אני אדבר איתך, וואי, איזה בלגן. ביי. אל תשאל אחי, רצחו בן אדם לידי עכשיו. רצחו בן אדם לידי. עכשיו פה בגאולה לידי אחי, אני מצלם את זה בפנים אחי, ממולי. עם הסכין, מחבל, דופק בו דקירות, בא שומר בום, דופק בו עריות, אחי, מול העיניים שלי אחי. מאמא שלי אחי, אתה לא מאמין. בגאולה, כן. בא. צלם אחי בווידאו אחי, אני כבר 3 דקות אחי, איך הוא יורה בו הכל. מה יש לי לזהר עומר, אתה לא מבין מה הולך פה. איך אני אשלח לך, דקה אני מצלם אחי, אתה לא מאמין מה... אני פה, כפרה עלייך, טוב אני אדבר איתך, וואי איזה בלגן. ביי. אל תשאל. וואלה, עכשיו רצחו בן אדם לידי, ממי. עכשיו, פה בגאולה. עכשיו, האירוע, אני מצלם את זה, איך הוא יורה בו. איך הוא דקר, מולי, מול העיניים שלי, כפרה, מול העיניים שלי. מולי, הרג אותו, כל הבן אדם דם, וואי. ערבי מחבל, עכשיו, הרג, אחי. הרגו, בא בן אדם לידי, בום, דפק בו עריות, את לא מבינה מה קורה פה. Yeshiva World.